בתנינן, בשעתה דת יליד גופה דת צדיק, באי אלמה, קוצ'ה ברכו קרלה לגבריאל ונטיל היי נשמתה, די בגינתה ונחתה לה להי גופה דת צדיקיה דת יליד באי אלמה, ויהו התפקד עלה ונטיר לה. ששנינו בשעה שנולד גוף של צדיק בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא קורא לגבריאל ונוטל אותה נשמה שבגן, הוא מוריד אותה לגוף הזה של הצדיק שנולד בעולם הזה, והוא נפקד עליה ושומר אותה. ויתמה, האום הלכה דהתמנה על רוחאון דצדיקיה, לילה שמה ואת אמר דהיו גבריאל, אחי ובדי בגין דעתם מסתרה דשמאלה, וכל מן דעתם מסתרה דשמאלה, אחי יקרה. ואם תאמר אותו מלאך שהתמנה על רוחות הצדיקים שמו לילה, ואתה אומר ששמו גבריאל, כך הוא ודאי, משום שבא מצד השמאל, וכל מי שבא מצד השמאל, כך נקרא. וילך איש דעמרם, ויקח את בת לוי, די יוכבת, ובת כל נחתת ואמרת לה, להזדווגה בה, דה קריב זמנה דפורקנה דישראל, על ידה דיברה, דת יליד מנהיו. וילך איש זעמרם, ויקח את בת לוי זו יוכבת, ובת קול ירדה ואמרה לא להזדבק בה, שהרי קרב זמן גאולת ישראל על ידי הבן שנולד מהם, וקבוצה ברכו סייע בדתנין השכינתה שריה על אריסאיו ורעותה דלהון בדבקותה חדה, הווה בה בשכינתה, ועלדה לה התעדה שכינתה מהו ברא דאולידו לקיימה. וכתיב התקדשתם ואיתם קדושים, ברנש דמקדש גרמי מלרה, קודשא ברוך הוא מקדש ללעלה. כמה דרעותה דלהון אבה בדבקותה דשכינתה, אך היא התדבקה שכינתה בהוא עובדה ממש דעבדו. והקדוש ברוך הוא סייע בו, ששנינו, שכינה שרתה על מיטתם, והרצון שלהם בדבקות אחת הייתה בשכינה, ולכן לא זזה שכינה מאותו בן שהולידו, לקיים מה שכתוב, והתקדשתם והייתם קדושים. בן אדם שמקדש עצמו מלמטה, הקדוש ברוך הוא מקדש אותו מלמעלה, כמו שהרצון שלהם היה בדבקות של השכינה. כך השכינה נדבקת ממש באותו מעשה שעשו. אמר רבי יצחק, זכאין אינון צדיקיה דרעותה דלהון בדבקותה דקודשה בריחו תדיר, וכמה דינון מדבקים בתדיר, החינם יהיו התדבק בהו, ולה שוויקלון להלמין, וי לרשעיה דרעותה דלהון ודבקותה דלהון מתרחקה מיני, ולה די להו דמתרחקן מיני, ולה דמדבקן בסתרה אחרה, תחזה אמרם דדבק בבקודשה בריחו, נפק מיני משה דקודשה ברוך הוא לה יעדה מיני לאלמין ושכינתה את דבקת בהדה תדיר זכה חולקה ותהר אישה ותלת בן ותראה אותו כי טוב ומאי כי טוב הוא אמר רבי חייא דת יליד מהול בגין דרזה דברית טוב יקרה דכתיב אמרו צדיק כי טוב אמר רבי יצחק אשרי הצדיקים שהרצון שלהם בדבקות של הקדוש ברוך הוא תמיד וכמו שהם מדבקים בו תמיד, כך גם הוא נדבק בהם ולא עוזב אותם לעולמים. אוי לרשעים שהרצון שלהם והדבקות שלהם מרוחקת ממנו, ולא די להם שמתרחקים ממנו, אלא שנדבקים בצד האחר. בואו ראה, אמרם שנדבק בקדוש ברוך הוא, יצא ממנו משה, שהקדוש ברוך הוא לא זז ממנו לעולמים, ושכינה נדבקה עמו תמיד. אשרי חלקו, ותאר האישה ותלת בן ותאר אותו כי טוב הוא. מה זה כי טוב הוא? אמר רבי חייא שנולד מהול, משום שסוד הברית נקרא טוב שכתוב, אמרו צדיק כי טוב. רבי יוסי אמר, נהירו דשכינתה דנהיר בחמאד, ובשעתה דת יליד התמלאה כל ביתה נהורה. הכתיב, ותרא אותו כי טוב הוא, וכתיב ויאר אלוקים את האור כי טוב. והילדה כי טוב הוא כתיב וכול אהבה. רבי יוסי אמר ראתה בו אור השכינה שמאיר בו, שבשעה שנולד התמלא כל הבית אור, שכתוב ותרא אותו כי טוב הוא, וכתוב ויאר אלוקים את האור כי טוב, ועל זה כתוב כי טוב הוא והכל היה.
ותצפנהו שלושה ירחים, ג' ירחים מי כמיירי, אמר רבי יהודה רמז הוא דקר רמז, דלה אשתם עודה משה בזיירה אילאה, עד ג' ירחים, דכתיב, בחודש השלישי, והכדין התייהיבה תורה על ידוי, ושכינתה את גליה ושריה אלוי לנהון דחולה, דכתיב, ומשה עלה אל האלוקים, ויקרא אליו השם, ולא יכלה עוד הצפינו, דעד האו שעתה, לה אשתם עודה מלולה בקודשה ברכו, וכתיב משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. ותצפנהו שלושה ירחים, מה אומרים שלושה ירחים? אמר רבי יהודה רמז הוא שרמז שלא נודע משה בזוהר עליון עד שלושה ירחים שכתוב בחודש השלישי. בחודש השלישי שהרי אז ניתנה תורה על ידו ושכינה התגלתה ושרתה עליו לעיני כולם שכתוב ומשה עלה אל האלוקים ויקרא אליו השם ולא יכלה עוד הצפינו. שעד אותה שעה לא נודע דיבורו בקדוש ברוך הוא וכתוב משה דבר והאלוקים יעננו בקול. ותיקח לו תיבת גובה, רמז על הארון של לוחות קיימה העלין בגבה, תיבת גומה ארון הבריטי, ותחמרה בחמר ובזפת, דהה הארון הווה מחופה מלגו ומלבר. רבי יהודה אמר דהי אורייתא דהחמירה קודשה ברוך הוא במצוות עשה, ובמצוות לא תעשה. ותיקח לו תיבת עצי גומר רמז על הארון שלוחות הברית נכנסים לתוכו. תיבת גומר היא ארון הברית. ותחמרה בחמר ובזפת שהרי הארון היה מצופה מבפנים ומבחוץ. רבי יהודה אמר זוהי התורה שהחמירה הקדוש ברוך הוא במצוות עשה ובמצוות לא תעשה. ותשם בה את הילד אלו ישראל. כמדה את המרכינר ישראל ואוהביהו. ותשם בסוף דלה הבו פיקודי אורייתא חומרה למעבד. עצוב דעלו ישראל להראה בסוף 40 שנים על שפת היאור על ממרה דינון דמורים אורייתא וחוקה לישראל. ותשם בה את הילד אלו ישראל כמו שנאמר כנער ישראל ואוהביהו. ותשם בסוף שלא היו מצוות התורה חומר לעשות עד סוף. שנכנסו ישראל לארץ לסוף 40 שנה, על שפת היאור, על מאמר של אותם שמורים תורה וחוקה לישראל. דבר אחר, בילך איש, דה קודשה בריך הוא דכתיב, השם איש מלחמה, מבית לוי, דה קודשה בריך הוא, אתר דה חוכמה אילה, והוא נהר מתחברן כחדה, ולא מתפרשין להנמין, מבית לוי דה אשרי לוויתן. לחידו באלמה, הדאו דכתיב לוויתן זה יצרת לשחק בו, ויקח את בת לוי, דקוצ'ה ברכו, אתר דנהירו דסיערה נהיר. דבר אחר ויהיה לכי זה הקדוש ברוך הוא שכתוב השם יש מלחמה, מבית לוי זה הקדוש ברוך הוא. המקום שהחוכמה העליונה ואותו נער מתחברים כאחד ולא נפרדים לעולמים, מבית לוי שישרה לוויתן. בשמחה בעולם זהו שכתוב לוויתן זה יצרת לשחק בו, ויקח את בת לוי זה הקדוש ברוך הוא מקום שאור הלבנה מאיר. ותאר האישה ותלת בן האישה ודאי כמה דעת אמר. וזאת עיקרי אישה בקדמיתה בת לוי ואחי וודאי כי בת לוי בקדמיתה. והשתה אישה אלא אחי וודאי ואחי אולפינה. התעתה עד להזדווגת התקריאת בת פלוני. ותאר להזדווגת התקריאת אישה ואח הבת ואישה בחלה. חד דרגה היו. ותצפנו שלושה ירחים, אלין תלת ירחים דדינה קשיה שריה באלמה, ומה עניין הוא תמוז אב תבט. מה עם השמה, דעד לה נחת משה לאלמה, שכיח הווה איו לאלה, ואלדה הזדבקת בשכינתה מיומד את יליד. מכאן אמר רבי שמעון רוחיון דצדיקיה, שכיחין אינון לאלה, עד לה יחתון לאלמה, ולה יחלה עוד הצפינו, מה ותיקח לו תיבת גומה, דחפת לבסימנה, למבה נתיר מינו נוני ימה, דשעתין בימה רבה, דכתיב שם רמס ואין מספר, והיא חפת לה, למבה נתיר מנהיו בחפו. יקירה דתרן גוונין, חיבר ואוחם, והנח לה למשה בניהו, דשתמודה עם מהון, בגין דזמין נסלקה זמנה אחרה, לקבלה אורייתא ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור, דא אי דאתיה מסתרא דסמלה דדינה קשיה, כמה דאית אמר לרחוץ על היאור, על היאור דייקה ולא על הים.
ותר האישה ותלת בן האישה ודאי, כמו שנאמר לזאת עיקרי אישה, בתחילה בת לוי, וכך זה ודאי, כי בת לוי בתחילה ועכשיו אישה, ולקח זה בוודאי, וכך למדנו, עד שלא הזדווקה אישה, היא נקראת בת פלוני, ואחר שהזדווקה נקראת אישה, וכאן בת ואישה דרגה אחת היא, ותצפנו שלושה ערכים, אלו שלושת הערכים שהדין הקשה שרוי בעולם, ואלו הם תמוז, אב וטבת. מה משמיע שעד שלא ירד משה לעולם הוא היה מצוי למעלה, ועל זה הזדווגה בו שכינה מיום שנולד. מכאן אמר רבי שמעון שרוחות הצדיקים מצויות הן למעלה עד שלא יורדות לעולם, ולא יכלה עוד הצפינו. מה זה ותיקח לו תיבת גומה שכיסתה אותו בסימניה להיות שמור מאותם הדגים של הים ששתים בים הגדול, שכתוב שם רמס ואין מספר, והיא כיסתה אותו להיות שמור מהם בכיסוי מכבד של שני גוונים, לבן ושחור, והניחה את משה ביניהם שיוודאי מהם, משום שעתיד לעלות פעם אחרת לקבל תורה. ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור, זוהי שבאה מצד השמאל של הדין הקשה, כמו שנאמר לרחוץ על היאור דווקא ולא על הים. ויתמה והכתיב הוא מתח אשר מתחה אשר הקיטה בו את היאור, משה למחה אל הימה, בקריה יאור. אלא יאור הווה דמחה אהרון על ידי דמשה, ושוויה קרא דאי ועביד. ואם תאמר, והרי כתוב, מתך אשר הקיטע בו את היאור, ומשה לא יקרא אלא על הים, וקראו לא יאור, אלא יאור היה שיקרא אהרון על ידי משה, והחשיב אותו הכתוב שהוא עשה זאת. כי היי גוונה, וימלא שבעת ימים אחרי הקות השם את היאור, ואהרון יקראו, אלא, על דעת מסתרה דקוצ'ה בירחו קריה קרה אחרי הקות השם, ובתר קריה בשמה דמשה, ונערותיה הולכות על יד היאור, אלין שער משריין דעתיין מסתרה דה, ותפתח ותראו את הילד, ותראו ותראו מבעלה, מה יבטראו? אמר רבי שמעון, לת לך מילה בהורתה דלת ברזין אילאין ויקירין, אל אחי אולפינה רשימה דמלכה ומטרוניתה אשתכח בה, ויהיו רשימה דבב, כה, ומיד ותחמול עליו, עד כאן לאלה, ומכאן ולאלה לטאטה, ברי מהי קרה, ותצב אחותו מרחוק, ותצב אחותו דמן, אחותי דאהו דקרה לכנסת ישראל אחותי, ימד העת אמר, פתחי לאחותי רעייתי, מרחוק ימד העת אמר, מרחוק השם נראה לי, משמד דעינון זכאין, דלה נחתו לאלמה, השתמודען עינון לאלה, לגבי קולה, וכל שכן משה, ומשמע נמי, דנשמותיהון דצדיקיה, התמשכו מאתר אילאה, כמה דאוקימנה, מרזה דמילה אולפינה, דמשמע, שאב ואם אית לנשמתה, כמה דית אב ואם לגופה בהראה, ומשמע שבכל סיטרין, בין לאלה, בין לטאטה, מדחר ונוקבה עתיין כולה, ומשתכחה. והאו כמו הרזה דכתיב, תוצא הארץ נפש חיה. הארץ דה כנסת ישראל נפש חיה, נפשה דאדם קדמה אילאה, כמה דה יתמר. אתה רבי אבא ונשקה, אמר ודאי שפר כאמרת, ואחי הוא ודאי, זכח ולקה, למשה נביאה מאמנה, על כל שער נביא אלמה. דבר אחר, ותצב אחותו דה היא חוכמה, כמה דה יתאמר, אמור לחוכמה אחותיית. אמר רבי יצחק מעולם לה את הדיעת גזרת דינה מאלמה, וכל שעתה דאבו ישראל חטאן, אהבה דינה מקטרגי מהון וכדין ותצב אחותו מרחוק, כמד את אמר מרחוק השם נראה לי. כמו זה וימלא שבעת ימים אחרי הקות השם את היאור, ואהרון יקראו, אלא על שבא מצד הקדוש ברוך הוא קראו הכתוב אחרי הקות השם, אחר כך קראו בשם משה. ונערותיה הולכות על יד היאור, אלו שער המחנות שבאים מהצד הזה, ותפתח ותראו את הילד ותראו, ותראה היה צריך, מה זה ותראו? אמר רבי שמעון, אין לך דבר בתורה שאין בו סודות עליונים ונכבדים, אלא כך למדנו. רושם המלך והגבירה נמצא בו, והוא רושם של וב כמיד בתחמול עליו, עד כאן למעלה, מכאן ועלה למטה, חוץ מהכתוב הזה, בתצב אחותו מרחוק,
תצב אחותו, אחותו של מי? אחותו של אותו שקרא לכנסת ישראל אחותי, כמו שנאמר פתחי לי אחותי רעייתי, מרחוק כמו שנאמר מרחוק השם נראה לי. משמע שאותם צדיקים עד שלא ירדו לעולם נודעים הם למעלה אל הכל, וכל שכן משה, ומשמע גם כן שנשמות הצדיקים נמשכות ממקום עליון. כמו שבארנו, בסוד הדבר למדנו שמשמע שיש לנשמה אב ואם, כמו שיש לגוף אב ואם בארץ, ומשמע שבכל הצדדים, בין למעלה, בין למטה, הכל בא מזכר ונקבה ונמצאים. והרי בארו את הסוד, שכתוב תוצא הארץ נפש חיה, הארץ זו כנסת ישראל, נפש חיה נפש של אדם הראשון העליון, כמו שנתבהר. בא רבי אבא ונשקו אמר ודאי יפה אמרת וכך הוא ודאי, אשרי חלקו של משה הנביא הנאמן על כל שאר נביאי העולם. דבר אחר, ותצב אחותו זוהי חוכמה כמו שנאמר, אמור לחוכמה אחותי את, אמר רבי יצחק מעולם לא הועברה מידת הדין מן העולם, שהרי בשעה שהיו ישראל חוטאים היה הדין מקטרג עמם, ואז ותצב אחותו מרחוק כמו שנאמר, מרחוק השם נראה לי. ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור, בשעתה דאבו פסקי ישראל מאורייתא, מיד ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור, הווה נחתת מידת הדין, והסתחרה מדמד ישראל על אלבונת דאורייתא, ונערותיה הולכות על יד היאור, אלין ומיה, דינון אזלין ורדפין אב בתריהו, על יד היאור, על סיבת אלבונת דאורייתא ואינון דמורים בה, דרפו ידיו מינה. ותרד בת פרעה, לרחוץ על היאור, בשעה שהיו ישראל פוסקים מן התורה, מיד ותרת בת פרעה לרחוץ על היאור, הייתה יורדת מידת הדין לרחוץ מדם ישראל על ללבון התורה, ונערותיה הולכות על יד היאור, אלו האומות שהם הולכים ורוטפים אחריהם על יד היאור, על סיבת ללבון התורה, ואותם שמורים בה, שרפו ידיהם ממנה. אמר רבי יהודה כל מילין דאלמה תליין בתשובה ובצלותה דצלה ברנש לקוצה ברכו, וכל שכן מן דאושיד דמאין בצלותה דלת לך תראה דלה יעלין אינון דמאין, מה כתיב ותפתח ותראו את הילד ותפתח דשכינתה דקיימה עלי יהוד ישראל, כי אמא על בנין והיא פתחה תדיר בזכותהון דישראל. אמר רבי יהודה כל דברי העולם תלויים בתשובה ובתפילה שמתפלל אדם לקדוש ברוך הוא, וכל שכן מי ששופר דמעות, בתפילתו, שאין לך שער שלא נכנסים אותן דמעות. מה כתוב? ותפתח ותראהו את הילד, ותפתח זו שכינה שעומדת על ישראל, כאם על הבנים, והיא תמיד פותחת בזכותם של ישראל. כיוון שפתחה ותראהו את הילד, ילד שעשועים, דילון ישראל דמתחתן כמי מלכהון בחולה, ומיד מתחננן כמי קודשה ברכו, האדרה בתשובה, ובאחרן כמה, כברה דבחה כמה אבוי, מה כתיב? בני נער בוכה, כיוון דבחה התעדו מכל גזרים בשין דאלמה, מה כתיב? ותחמול עליו, התאר עלוי ברחמים ומרחם לה. כיוון שפתחה ותראו את הילד, ילד שעשועים שהם ישראל, שמתחתאים לפני מלכם בכל, ומיד שמתחננים לפני הקדוש ברוך הוא חוזרים בתשובה, ובוכים לפניו כמו בן שבוכה לפני אביו, מה כתוב? הנה נער בוכה, כיוון שבכה הוא עברו כל הגזרות הרעות של העולם, מה כתוב? ותחמול עליו, התעוררה עליו ברחמים וריחמה עליו. ותאמר מילדי העברים זה, דינון רכה ליבה, ולמה ילדי העבודת כוכבים ומזלות דינון קשה כדל וקשה ליבה? מילדי העברים רכה ליבה, מהוואן וממען, להטבה כמה מראון, ותקרא את אם הילד, את אם הילד שהיה שהייתה בוכה, הדאו דכתיב קול ברמה נשמע, נהי בכי תמורים רחל מבכה על בניה, הוא בוכה ואם הילד היא בוכה. ותאמר מילדי העברים זה, שהם רכי לב, ולא מילדי העקום שהם קשי עורף וקשי לב, מילדי העברים רכי לב מאבות ומאמאות, לשוב לפני ריבונם ותקרא את אם הילד שהייתה בוכה, זהו שכתוב קול ברמה נשמע, נהי בכי תמורים רחל מבכה על בניה, הוא בוכה ואם הילד היא בוכה. אמר רבי יהודה, לזמנת דעתם הכתיב, בבכי יבואו ותחנונים
מה בבכי יבוא, בזכות בכי דאם הילד שירחל, יבוא ויתכנשון מן גלותה, ואמר רבי יצחק, פורקנד ישראל לא תליה אלא בבכי, כד ישתלמון ויחלון בכי דמעו, דבחה עשיו כמי אביו, וכתיב וישא עשיו קולו ואיבך, ואינון דמעין אחיתו לישראל בגלותה, כיוון דיחלון אינון דמעין בבכייד ישראל, יתקון מגלותה, הדאו דכתיב, בבכי יבוא ותחנונים ובילם, ואיפן כה וכה, חמה באלין, נון עטבן, דמייחדין לישראל בכל יומה, שמה ישראל פעמיים, דעית בפון, חפי, חפי, תראה זמנה, ולה חמה ב, ואיפן כה וכה, כה וכה, אמר רבי אבא, כה חמה, אי הבו בעובדין דחשרן, וכה, יזמין לנפקה מיני ברם מעליה, מיד ויר כי אין איש, חמה ברוח קוצ'ה, דלה זמין לנפקה מיני ברם מעליה. אמר רבי יהודה, לעתיד לבוא מה כתוב, בבכי יבוא ובתחנונים. מהו בבכי יבוא? בזכות בכי של אם הילד שהיא רחל, יבוא ויתכנסו מהגלות. ואמר רבי יצחק, הגאולה של ישראל לא תלויה אלא רק בבכי, כשיושלמו ויחלו בכי הדמעות שבכה עשיו לפני אביו, שכתוב וישא עשיו קולו ואיבך, ואותן דמעות הורידו את ישראל לגלות, כיוון שיחלו אותן דמעות בבכייה של ישראל, יצאו מגלותו, זהו שכתוב, בבכי יבואו ותחנונים מובילם, ואיפן כה וכה ראה באותן 50 אותיות, שמאחדים אותו ישראל בכל יום שמע ישראל פעמיים, שיש בהם חפי חפי פעמים, ולא ראה אותם בו. ואיפן כה וכה אמר רבי אבא, כה ראה אם היו בו מעשים כשרים, וכה אם עתיד לצאת ממנו בן מעולה, מיד ויר כי אין איש, ראה ברוח הקודש, שלא עתיד לצאת ממנו בן מעולה. דאמר רבי אבא, כמה אחר יבין אינון באלמה, ומפקה בני מעליה יתיר מעינון זכאין, והוא ברע מעליה דנפק מן חייבה, יהיו מעליה יתיר, ומבה טהור מתאמה, נהורה מגו חשוכה, חוכמתה מגו טיפשותה, ודה יהיו מעליה מכולה. שאמר רבי אבא, כמה רשעים הם בעולם, שמוצאים בנים מעולים יותר מאותם צדיקים, ואותו בן מעולה שיוצא מן הרשע, הוא מעולה יותר להיות טהור מתאמה, אור מתוך חשיכה, חוכמה מתוך טיפשות, וזהו המעולה מהכל. ויער דאחה כולה ברוח קודשה הסתכל וחמה בגין כך הסתכל בה, וקטל לה, וקודשה ברוך הוא סיבב כולה, ומהך לאור בירה, כמה דעזל יעקב לגבי האור בירה, דכתיב וישב על הבאר, ביעקב כתיב, ויער והנה באר, במשה כתיב וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר, בגין דמשה ויעקב, אבל גב דבדרגה חדה אבו, הסתלק משה בהי עתיר מיני, ויער ויער של כאן, הכל ברוח הקודש הסתכל וראה, ומשום כך הסתכל והרג אותו. והקדוש ברוך הוא סיבב הכל ללכת לאותה באר, כמו שהלך יעקב לאותה באר, שכתוב וישב על הבאר, ביעקב כתוב ויער והנה באר, ומשה כתוב וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר, משום שמשה ויעקב, אף על גב שבדרכה אחת היו, התענה משה בזה יותר ממנו. רבי יוסי ורבי יצחק אבו אז לבאוכה, אמר רבי יוסי, ההוא באר דחמה יעקב וחמה משה, אידה הווה ההוא ברה דחפר אברהם ויצחק, אמר ללב, אלא בשעתה דתברא אלמה, התברא היי ברה. ובערב שבת בין השמשות התברא פומה דילה, והיו באר דחמו יעקב ומשה. רבי יוסי ורבי יצחק היו הולכים בדרך, אמר רבי יוסי, אותה באר שראה יעקב וראה משה, האם זו הייתה אותה באר שחפו אברהם ויצחק? אמר לו, לא, אלא בשעה שנברא העולם, נבראה הבאר הזאת, ובערב שבת בין השמשות נברא הפה שלה, וזוהי הבאר שראו יעקב ומשה. מתניתין אינון דרוטפי קשות, אינון דתווה, דתוואי רזה דממנותה, אינון דדבקו בקישורה מאמנה, אינון דידאינו אוכוי דמלכה אלה, כריבו שמעו משנה. אותם רוטפי אמת, אותם המבקשים סוד האמונה, אותם שדבקים בקשר נאמן, אותם שיודעים דרכי המלך העליון, קרבו ושמעו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.